להסתכל עליי גם. הוא היה פה חצובות, כולם, תרמי אותו טוב. עד שעה 3-4 בבוקר. הנה הבגד שתפרתי לו. הכרתי אותו בתור איזה מרפא טוב, איזה הילר. הוא הפסיק לי את הסיגריות, את האלכוהול. ומה הוא עשה? 1, 2, 3. כמה מהילדות היו נשואות לו? הבנות שלי? כן. 3. שלי ראשונה. פה רשום גואל רצון. פה כבר טשטשתי, אבל אני עדיין זוכרת. הרשום נצור בנשמתי, ופה היה רשום חקוק. בגופי. אני מכירה את גואל מגיל 13, והופכת להיות אחת הנשים בגיל 18.5. ואחרי, מי שמצטרפת זאת אחותי אילנית הגדולה. אני הייתי נורא חלשה ושברירית. זאת כי אמרתי, יו, אני בת 22, עם ילד, גרושה. מי ירצה אותי עכשיו, כאילו? והוא אמר לי, אני אתן לך אהבה וביטחון. אבל זה בדיוק חודש. בהתחלה קצת היה קשה, כי קיבלנו ממש אחת אחרי השנייה. כל פעם היה מפן את הזמן עם מישהי אחרת. עשיתי קאבר, מהמם לפי דעתי. יש לי עוד אחות. גלית. גלית, אחותי הצעירה. שאני שמה בגיל 21, גלית, בת 15. וגואל נורא בתקופה הזאת, נורא מטריד מינית. נגיעות, חיבוקים, נשיקות, ליטופים. ואז אני הולכת הביתה ובולעת לך על עכברים.